בוקר טוב, עוד רמז אלול שאני אוהב, הוא קצת פחות מוכר, הוא בפסוק פרשת ניצבים אני חושב, ומעל השם אלוהיכם את לבבכם ואת לבב זרעכם. את לבבכם ואת לבב זה ראשי תיבות אלול, וזה בדיוק הפוך מכל הרעיון של אלול לכאורה, כי יש הבטחה שהקדוש ברוך הוא ימול את לבבנו, ימול את עורלת ליבנו, ייקח מאיתנו את לב האבן וייתן לנו לב בשר. ומעל השם אלוהיך את לבבך ואת לבב זרעיך. אז יש פה בדיוק הפוך מהרעיון של אלול, שאומר שאני בבחירה החופשית שלי בוחר ללכת בדרך הטובה. והנה פסוק שהראשי תיבות שלו אלול, מרמז על זה שהקדוש ברוך הוא פועל, הוא מסיר את לב האבן, הוא מל את לבבנו. אבל אני נזכר בדברים שאמרנו פה על פרשת ראה, את הברכה אשר תשמע בקול השם אלוהיך. שלעשות בקול השם, לשמוע בקולו, זו ברכה, ברכה מאת השם. בכל יום יצרו של אדם יתגבר עליו, ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. הגמרא במסכת סוכה אומרת. אז זהו פועל, זהו פועל. אז אם כך, נו, אז איפה הבחירה החופשית שלנו? איפה אני לדודי ודודי לי? אז כמו שאמרתי גם בהקשר ההוא, עיקר הבחירה שלנו נמצאת במקום שאנחנו לא כל כך מצפים. זה לא בקטע הזה של עבירה ואני אומר לה לא, או מצווה ואני אומר לה כן. זה לא כל כך שם. אני נזהר במה שאני מדבר. אלא זה יותר ב... אני פותח את עצמי לעזרה של הקדוש ברוך הוא שהוא עוזר בכל יום. אני מבקש ממנו להחזיר אותי בתשובה. שיבנו השם אליך ונשוב. חדש אלינו קדם. פה הבחירה שלנו. פה אנחנו פותחים לו את הדרך שהוא יפעל. כי לנו אין סיכוי באמת לעשות את הצעד הזה. אז באמת אלול... מתחיל תקופה של, זה בעצם אלול וימים נוראים, שבא באמת העניין הזה של סייעתא דשמיא, עזרה משמיים לעשות תשובה, השערים של הדבר הזה נפתחים. לכן זה נקרא ימי תשובה. כי מה זה ימי תשובה? הרי תשובה יפה בכל השנה כולה, כמו שאומר הרמב״ם. אז מה זה ימי תשובה? אלא שזה זמן שהוא דרשו באותו קרוב, בבחינת קרוב, הוא נמצא קרוב עכשיו. המשאבים שהוא נותן לנו לעשות שינויים בחיים שלנו הם פתוחים. אממה, אלא מה, אנחנו צריכים לבחור בזה. וזה בעיניי עיקר הבחירה שלנו. זה אני לדודי שאני עושה, הצעד שאני עושה, כדי שהוא, דודי לי, ישלח את עזרתו מקודש. יום טוב.